כל הסיבות להשקיע במעלות תרשיחה. עיר מעלות תרשיחה שואפת קדימה בכל הנושאים, אם זה בנייה, אם זה התחדשות עירונית, בריאות, חינוך. מכפילים את הגודל של העיר תוך 5-10 שנים, מוסיפים מאות אלפי מטרים של תעסוקה. עוד מעט כביש 6 מגיע צומת קברי, יש לנו רכבת לאקו, לכרמיאל, לנהריה, אנחנו מחוברים למרכז הארץ. זה המוקד התעשייתי הכי חזק בכל הגליל. 10% מהייצוא הישראלי לתעשייה שיוצא מהאזור שלנו. אני יכול לראות את העיר מעלות תרשיחא עוד 5 שנים מהיום. יש לנו 2,500 יחידות דיור מאושרות בתוקף, מוכנות לשיווק. אין מקומות כאלה אחרים בארץ. לאזור תעסוקה, תעשייה משותף, מעלות תרשיחא, כפר הברדים. 220 אלף מטר בנוי לתעשייה ותעסוקה. מדובר פה על סטארט-אפים, מדובר פה על סייבר. אנחנו יוצאים למכרזים לשווק פה מלונות. יש לנו מלונות בוטיק, ממש על סף האגם. אני עוד לא ראיתי עיר כמו במלות ביחד עם תרשיחא, זה שילוב מנצח, להביא גם את התעשיות הייטק. עם התיירות בריאות אקולוגית, אני חושב שאפשר לסמן בי לפחות בשלב הראשון. מעלות תרשיחא, זה הטבע שלי.